בוקר טוב, יערות דבש, יום שני, ז' בסיוון, אם כן אנחנו בשאלה, למה שאול, ממש קשור לשבועות, למה שאול מתעניין בשאלה אם דוד בא מזרח או מפרץ, ואחר כך הוא אומר לו, מי אמר בכלל שהוא כשר לבוא בקהל? יש להבין למה דווקא מלכה והיא מפרץ ולא מזרח. נראה דאמרו בגמרא ביומא, דלקח לא נמשכה מלכות שאול. להיותו בלתי דופי, שמא תזוח דעתו עליו. וואו, מדהים. בגלל שהוא מושלם כל כך. אבל דוד שבא מקופה של שרצים, היינו מואב, הוכשר למלך, לבל תזח דעתו. ומזה הטעם נבחר שבט יהודה למלכות. היותם באים מתמר, כמבואה במדרש, בפסוק רגזו ואל תחתהו. שאמר דוד, כשהיו אומרים לו שבא ממשפחה בזויה, מואב השיב דוד, וכי לא כל שבט יהודה באים מתמר? ולכך נבחר יהודה למלכות. אך יש להבין, מה זה חשש פגם בלידת יהודה מן תמר? מה הבעיה? הלא אז הייתה מצוות ייבום נוהגת באבי המת, קודם שניתנה תורה ונתחדשה הלכה, שיהיה דווקא אח מייבא. והם במדרש לרמב"ן התורה ומרי אברבנאל, שכולם הסכימו שיהודה, קיים מצוות ייבום בנישואי תמר. כלומר שזה לא נחשב לזנות של אדם עם כלתו. אם כן, מה זה לידה בפגם? אדרבה, מצווה רבה הייתה. שנולד על ידי מצוות ייבום בנישואי תמר. ולפי מה שכתוב בגמרא ביוומאות, גזירה, ביה שנייה עת וביה ראשונה, כלומר, זה טעות, צריך להיות גזירה, ביה ראשונה עת וביה שנייה, ועיקר מצוות ייבום רק בביה ראשונה. אבל אחר כך אין שום מצווה מובחרת, שהרי כבר קיים מצוות ייבום, ואם כן הוא נהנה לתאוותו וחמדתו מהאיסור. אין שם בתוספות שייגשו? הרי אין מתאברים מביה ראשונה. אבל בתמר דמי אחה באצבע ודאי, דעיקר מצוות ייבום, היה בביאה ראשונה להקים זרע למת ולא יותר. והנה הסכימו הטבעים, דאי אפשר לאישה להתעבר תאומים, מביאה אחת רק משתי ביות. וכן כתברה שגבי יעקב ועשר, למשל לשפופרת נכנס ראשון ויצא אחרון, ועל כוחה דסביר עליה משתי ביות נתעברה. דאי מטיפה אחת לא שייך נכנס ראשון, וזהו פשוט. אם כן, תמר שהולידה תאומים, נראה לה עדיה ששתי ביות עבד. אם כן ביה ראשונה ודאי דלת בשמץ פקפוק וכולי הקודש. אבל ביה שנייה, בזה יש לפקפק, וכבר נתקיימה מצוות ייבום בביה הראשונה. ולפי זה הנולד מביה ראשונה, אין בו פקבוק וחשש פגם, ולא נראות המלוכה, ואין בו דופי. אבל הנולד מביה שנייה, בזה יש חשש פגם, והוא בכלל, יש בו דופי, והם ראוי למלוכה. כל כך זרח שיצא ראשון על כוחך שנכנס לאחרון, כלומר הוא בא מהביה השנייה. כמו שכתב רש"י לאל ביעקב, אם כן יש בריונו דופי ואינו ראוי למנוחה. מה שאין כן פרץ, שיצא אחרון. וזו הייתה שאלת שאול, אם היא פרץ, אם היא זרח. ועל זה שיבלו שפיר דואג, אתה שואל, משפחה בזויה, לא פסול לבוא בקהל? האמת היא שאני חייב לומר שזה מוזר מאוד כל הוורט הזה. הרי אין לנו שום סיפור בתנ״ך שיהודה בא על תמר יותר מפעם אחת. הרי היא התקסתה שם בכסות עיניים כקדשה, והלכה משם. מי אמר שהוא בעל אותה פעמיים? כאן איזו הנחת יסוד שהיא נראית מוזרה. הביטו נאו ראו כמה הקפידה התורה על גסות רוח. אף שראוי למלך מבלי למחול על כבודו, מכל מקום הקפיד לבית עירום לבבו. ומינו את דוד מקופה של שרצים. מכל שכן שיש לאדם שפל אנשים שישים לליבו מבלי להתגייב. בעוונותינו הרבים, כשאדם ממשפחה רבה מתגאה ללמוד, כבר אמרו בגמרא, אי בר אבואן יאי בר אוריין יאי, כי העיקר מעשה אדם. עזוב אותך ממה שהיה אבא והסבא, מי אתה? ואמרו במדרשת שעה דואג בן מזה האלם, אמרו לו, זהו בן ממי שמכריע העולם בצדקותו. יש להבין, דואג שאויב לדוד עד מאוד, מה ביקש בזה ששיבח את ישי? הוא האחרון שישבח את ישי? אבי דוד לשאול, אבל יובן בשל אבי דברי הגמרא, דפריחא לה דשאל בן מי זה ההלם ולא אבי הדלי. שאלת הגמרא, מה אתה לא יודע מי זה שאול? מי זה דוד? והכתיב היא אצלו לנושא כליו. אלא מעבואו כשאלו, שאל מי זה אבא שלו. שאלת הגמרא, והכתיב האיש בימי שאול, זה ישי אבי דוד שנכנס באוכלוסין, יצא באוכלוסין, זאת אומרת שבכל מקום שהוא הלך, הוא הופיע בכמויות אנשים ענקיות ש... של בני אדם. יש לבנים ממה נפשך? מה קושייה יש כאן? אמת היא ידעה לישי וידעה לדוד, אבל לא ידעה שדוד הוא בן של ישי. והיא אמרינא דקושיית הגמרא דכתיב, והנה ראיתי בן לישי בית הלחמי, הרי דידעת את דוד בן ישי. אם כן, היה צריך לשאול, מה אך קרא דידע לאביו של דוד, דכתיב ראיתי בן לישי. אז מה הגמרא מספרת סיפורים, יצא באוכלוסין, נכנע באוכלוסין. הרי השאלה היא לא על, האם הוא יודע מי זה ישי, ברור שהוא יודע מי זה ישי, אבל השאלה היא האם הוא יודע שדוד הוא הבן של ישי. טוב, המשך יבוא בעזרת השם מחר.